סייעתא דשמיא, פרשת השבוע, פרשת וישב. יש בה הרבה עניינים. נתמקד בשתי עניינים חשובים מתוך הפרשה. העניין הראשון מוזכר ככה כלאחר יד. מוזכר בדרך אגב. יוסף, יעקב אבינו שולח את הבן שלו יוסף לראות מה שלום האחים, לך תראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן והשיבני דבר. כן? אז הוא שולח אותו, ויאמר לו לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן והשיבני דבר וישלחם מעמק חברון ויבוא שכמה. וימצאהו איש והנה טועה בשדה. וישלהו איש למו מה תבקש? ויאמר את אחי אנוכי מבקש. אגיד ענה לי איפה הם רואים. ואומר האיש נסו מזה על חודותיינה וכו' וכו'. אז אומר רשי באמצעיהו איש, זה גבריאל. מלאך גבריאל. מנגד יש בפרשת וישלח, שהמלאך רב עם יעקב, כן? אז הוא רב איתו כל הלילה. ואז הוא אומר לו, ואז גם שם מוזכר המילה איש, כן? גם שם מוזכר המילה איש, אומר רש"י במקום, זה שרו של עשיו, שהוא אמר לו ברכני כי עלה השחר, והוא אומר לו לא כי אברכך, אני לא מברך אותך. אומר המדרש שהגיע זמנו לומר שירה, הוא אמר לו הגיע זמני לומר שירה למעלה, אני לא יכול לברך אותך. אומר רש"י, זהו שרו של עשיו. שואלים המפרשים, מאיפה רש"י ידע שפה אצלנו זה גבריאל? זו אותה מילה, איש. אצלנו זה גבריאל, ושם זה שרו של עשיו. לא כתוב, הרי לא כתוב בתורה שזה זה מלאך של עשיו, או המלאך, הוא נאבק עם המלאך. אומרים המפרשים, דבר יסוד גדול. מה כתוב אצלנו? הולך יוסף, הולך בדרך, וימצאהו איש והנה טועה בשדה. אפילו יוסף לא מבקש ממנו. פשוט עומד בן אדם, רואה מישהו טועה, מתבלבל, אתה רואה יהודי מחפש כתובת, אתה רואה יהודי מחפש איזה מקום, רוצה לעזור לו, רוצה לקנות איזה רכב, הוא לא מבין, לא. וימצאהו איש והנה טועה בשדה מיד, לפני שהוא ישאל אותו. מה תבקש? מה אתה צריך? והוא אומר לו את אחי אנוכי מבקש, אני אגיד לך, אני שמעתי, הם הולכים להלכו דותיי, שמעתי אותם מדברים, בוא אני אראה לך לאיזה כיוון, בוא אני אנחה אותך. הוא אומר, רש"י זה המלאך גבריאל, יהודי שעוד לא פנו אליו אפילו, ועוד לא דיברו אליו, והוא בא ומיד אמר לו, בוא אני אעזור לך, בוא אני אחפש לך, בוא אני... ייתן לך סיוע, זה המלאך גבריאל. אבל מה היה אצל עשיו? מה היה אצל יעקב שנלחם עם המלאך? הוא אומר לו, ברכני. הוא אומר לו, לא, אני לא מברך אותך, הגיע הזמן שלי לומר שירה. אני לא יכול, אני אתה יהודי, בא למישהו, זה סבא עם זה, עם סלים. אומר לאיזה אברך ברחוב, תעזור לי עם הסלים. לבית, אני בקושי הולך, הוא אומר, לא, אני צריך להגיד שיעור. אני לא יכול. אני צריך להגיד שיעור עכשיו. אומרת התורה, אומר, רש"י זה שרו של עשיו. שיהודי לא מוכן להוריד מעצמו, שיהודי לא מוכן להוריד מעצמו בשביל לעזור לחבר שלו, זה סימן שרו של עשיו. זה ישר רש"י אומר לך, אני אגיד לך מי זה. אותו איש, איש ואיש. אבל איך אתה מתנהג? כתוב בחז"ל שאם המלאך אם הרב שלך דומה בעיניך כמלאך, ללמוד תורה מפיו. ואם לא, אל תלמד. שואלים לו מפרשים, איך אני, אנחנו יודעים איך נראה מלאך? כי מלאך השם צבאות הוא. שואלים כל המפרשים, אנחנו יודעים איך נראה מלאך? מה זה? אתה יכול להגיד לי, תבדוק אם הרב יש לו, לא יודע, מה כובע, תלמד ממנו. זה אני יודע, יש לו כובע. אני יודע להסתכל על כובע, אבל איך אני יודע איך נראה מלאך? אומרים המפרשים, מה המלאך? מה ההבדל בין מלאך לסתם אדם? מלאך
כתוב, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. מה זה בין העומדים? המלאכים הוא נקראים עומדים. מלשון, עמידה. הם כל החיים שלהם באותו סטטוס, הם סטטים. זאת אומרת, אם מלאך נוצר בדרגה, נגיד מספר 9.8, ככה יצרו אותו, סתם אני בשביל לסבר את האוזן, ככה הוא יישאר כל ימיו. והוא לא ירד ל-9.7 והוא לא יעלה ל-9.9. הוא יישאר באותו מדרגה מיליוני שנים גם. כן? אין לו זה, אין לו שינוי. אבל היהודי הוא סטטי, יהודי תמיד בעבודה. יהודי לא עומד במקום. אתה עומד במקום, אתה חוזר אחורה. אז הוא אומר, לך תראה אם הרב שלך דומה למלאך, מה הכוונה? אם הוא מוכן לעמוד במקום, אם הוא מוכן לא להתקדם, בשבילך, רב בא לבית כנסת, מוסר שיעור, יכל לחשוב לשבת ללמוד בבית, דברים קשים, דברים יותר שהוא צריך אותם. לא, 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 לא. יש אנשים שאני צריך ללמד אותם תורה. מוכן להקריב מעצמו? אם הוא מוכן להקריב מעצמו, ללמוד תורה מפיו. כי אם היה שם צבאות, זה הסימן שלך, שיהיה לך תמיד. אז זה ראינו פה הנושא של עזרה לזולת, עזרה לחברו, צדקה. הרמב״ם אומר, הרמב״ם אמר לי את זה, ידידי רבי שלמה שרמית, אומר הרמב״ם שמצוות הצדקה, אומר הרמב״ם, אין לך מצווה במצוות עשה חשובה כמצוות הצדקה. עכשיו, צדקה זה לאו דווקא בממון. אומר הרמב״ם לעשיו אישה, אומר הרמב״ם לעזור ליתומים, לאלמנות, יש יהודי שצריך שידוך ואתה הולך לשטחן בשבילו ומשקיע רבע שעה מהזמן שלך ועושה טלפונים בשבילו, קיימת מצוות צדקה. מצוות צדקה. הלכת לאיזה אלמנה שאין לה רכב, מסכנה, יושבת בבית, אישה מבוגרת, ועשית לה, קנית לה לחם וחלב מהכסף שלה. עשית מצוות צדקה. וכן על זה הדרך, כל דבר, עזרה של אדם עושה, בין בגופו, בין בממונו, חשוב מצוות צדקה. זה נושא אחד, ככה בקצרה, ככה רק ניגע בו, נגענו בו, של הנושא הזה. הנושא הבא, זה הנושא שמייחד את הפרשה, הנושא הזה של יוסף הצדיק. צדיק יסוד עולם, זה הנושא של הקדושה. זה יוסף הצדיק, שהוא, כולנו הולכים לאורו, זה המורה דרך שלנו. לכל אחד מהאבות יש את הזה, אחד אברהם זה חסד, יצחק זה תפארת. גבורה. גבורה, יעקב תפארת. כן, כל אחד נתן לנו את השביל לעבודת השם, כל אחד צריכים להתנהג בו ולקחת ממנו את הכלים. יוסף נתן לנו את הקדושה. הקדושה של יוסף הצדיק זה הנושא שאנחנו באמת צריכים לקחת, ובמיוחד בדורות האלה, דורות של משיח, שכתוב שהתגבר מאוד מאוד העניין של הקושי בשמירת הקדושה. אז באמת יש שאלה ששואלים, שהיה נפלאה. כתוב אצל יוסף, כתוב הלל, כתוב שלושה עולים לדין. רשע, עני ועשיר. כל אחד שאומרים לו למה לא עסקת בתורה, יש לו תשובות. נו מה, אנחנו יהודים, ידוע, ליהודים יש תשובות לכל דבר. אז אומרים לרשע, אומרים לעשיר, למה לא עסקת בתורה? אומר העשיר, מה אתה יודע, אני עד 11-12 בלילה רק בריצות, רק בעסקים, וגם בלילה שם את הפלאפון ליד, כי צריכים להתקשר מסין, ועכשיו בזה בארצות הברית עכשיו רק בוקר. אז אני כל הזמן, ושיחות באמצע הלילה, ולא היה לי זמן. מי מחייב אותו? רבי אלעזר בן חרסום. רבי אלעזר בן חרסום היה לו 1,000 אוניות בים ו-1,000 עיירות נראה לי. כל היה בן אדם שאי אפשר לתאר את רמת העושר שלו המופלג. ורבי אלעזר בן חרסום היה תנא גדול, היה אדם גדול שלמד ולימד תורה והרביץ תורה, וכתוב שהיה לוקח איתו נוט של מים וכמה דברים, קצת לחם, קצת ביסקוויטים, ו הולך ולומד תורה. יבוא אדם עני,
יגיד, לא, לא יכולתי באמת, הייתי דחו, כל היום הייתי עומד ברחובות, מחפש קצת צדקה, בקושי מצליח לעבוד. גם שאני עובד, אז זה עד שעות מאוחרות, מגיע הביתה, כבר לא יכול להחזיק את עצמי. קשה. מי יחייב אותו? הלל. שהיה אני גדול, אני מרוד, כידוע, סיפור, שהוא עלה למעלה ולא היה לו כסף לשלם אפילו את החצי רובל הזה, את כמה שקלים האלה לא היה לו. ובכל זאת במסר נפש ולמד תורה. ומי מחייב את האנשים עם היצר הרע? בא אדם עם יצר הרע, אומר אתם, אם היה לכם את היצר הרע שלי, אומר למעלה, לבית דין של מעלה, אם היה לכם את היצר הרע שלי, הייתם מבינים, אי אפשר לעמוד במה שהיה לי. הייתי יפה תואר, והייתי זה, וכולם ככה, אני מכיר אנשים, ומכיר, בקיצור, אומרים לו כלום, היית יפה, ועם יצא הרי יותר מיוסף הצדיק, ויוסף הצדיק מחייב אותו. אומרת הגמרא בירושלמי בסוטה, אומרת הגמרא בירושלמי, תנא מלמד שהיו עירומים, היו כבר באו לעשות את זה, באו לעשות דבר עבירה, יוסף ואשת פוטיפר, ממש כבר מוכנים רגע לפני. אלא שנראתה לו דמות דיוקנו של אביו בחלום, בחלון. יוסף רגע לפני כבר, הבגדים כבר בחוץ, הכל, רגע לפני, אומרת הגמרא בירושלמי, נראתה לו בחלון דמות דיוקנו של אביו. אמר לו, אתה רוצה שיקראו לך רואה, רואה פרוצות? זה מה שאתה רוצה שככה יגידו עליך? תיזהר. ככה הוא ככה רואה את כל זה, את כל העזרה הזאת בחלון, ומיד פרש. שואלים המפרשים, שיבוא אדם עם יצר הרע לבית דין של מעלה, ויגידו לו, והוא יגיד, אני על יצר הרע, היה קשה לי. אז מה יגידו לו? כלום היית יפה יותר מיוסף? מה הוא יענה להם? מה יוסף? יוסף בא לעשות עבירה, יוסף כבר אוהב לי בגדים. יוסף רגע לפני מי שנכשל, רק מה? אבא שלו זה יעקב אבינו. אז אבא שלו נראה לו בחלון, אבא שלי הוא נהג מסעית. הוא יבוא לי בחלון? אני אראה את הדמות דיוקנו? אז איזה דביעה תהיה על האדם? הוא יגיד לה, האדם יגיד לקדוש ברוך הוא, יוסף הצדיק גם נכשל, מה אתה מביא לי את יוסף הצדיק? הוא רגע לפני שנכשל, ועזרת לו, כי אבא שלו בא לו בחלון, יעקב אבינו. בחיר הזה, בחיר הנבראים, בחיר האבות. אז מה התשובה? התשובה היא פשוטה. התשובה שיוסף הצדיק עמד בניסיונותיו יום יום. אומר המדרש, אומר המדרש בתנחומה, זה מה שאמר לו אבא שלו, ואמר לו יוסף יוסף, עתידין אחיך להיכתב באבני אפוד, תרצה שתהיה חסר מכללן, איזה אבן חסרה, ותהיה רואה זו לא, לכך מיין. ויאמר אל אשת אדוני ואין אדוני, אמר לה הרי בעלי לפנייך, אינני בגדול בבית הזה ממני, וחטאתי לאלוקים, נשבע אני לאלוהים שאיני עושה הרעה הגדולה הזאת. ויהי כדברה אל יוסף יום יום, אמר רבי יהודה בר שלום, יום יום שני מסר חודש הייתה מתגרה בו, ואין יום יום אלא שני מסר חודש, שנאמר מיום ליום, מחודש לחודש, כשהייתה באה להשיח אמו, היה מרכיב פנה למטה כדי שלא להביט בה. מה עשתה? שמה לו פה איזה משהו, מה שלבשה בבוקר, לא לבשה בצהריים, מה שלבשה בצהריים, לא לבשה בערב. שנה שלמה, רק הוא והיא, הוא בביזנס שלו, הוא מחוץ לבית. ויוסף שומר את עצמו. אמר ליוסף, אפילו פנויות שלכם אסורות לנו, כל שגן אשת איש. ולא שמע אליה. וכולי וכולי, המדרש פה עוד מעריך. אז באמת, מה התשובה למה ששאלנו?
יוסף הצדיק, שיבוא אדם לבית דין של מעלה אחרי 120, שיבוא אדם אחרי 120 לבית דין של מעלה, ויגידו לו למה עשית ככה וככה, יגיד להם מה יוסף גם בא לחטוא, אבא שלי, אבא שלי לא יעקב אבינו. התשובה, אבא שלו נראה לו בחלון לא בגלל שהוא יעקב אבינו, ולא בגלל שהוא הבן של יוסף הצדיק. הוא נראה לו בחלון כי הוא התאמץ. אתה תתאמץ, אתה אבא שלך נהג מסעית אשפה. אתה תתאמץ, אני אביא לך את הבבא סאלי בחלון. אל תדאג, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג לי איך אני אציא אותך מהעבירה. אבל שאתה תתאמץ, כמו יוסף הצדיק, ששנה שלמה יתאמץ, לא דווקא חייב שנה שלמה, אבל אתה תתאמץ, אני אתן לך כזאת עזרה, שאתה לא תדע מאיפה הוא הגיע. ואתה לא צריך אבא שלך, לא רב ולא תנא ולא אדמו"ר. אני אעזור לך. אבל הכל זה אחרי המאמץ. אמרתי את זה פעם בבית כנסת, נגיד את זה שוב, רב חיים מוולוז'ין אומר, החוסם פיו ולשונו, אין כל מלאך ובריאה יכולים לשער את גודל שכרו. עכשיו, חוסם פיו ולשונו זה לאו דווקא, פה זה בעניין ללשון הרע. יש חוסם עיניו, יש חוסם אוזניו, ויש חוסם את אפו. אבל בנושא שאנחנו מדברים בחוסם עיניו, אומר רב חיים מוולוז'ין, אין כל מלאך ובריאה יכולים לשער את גודל שכרו. אומר רב חיים מוולוז'ין דבר מדהים. הוא אומר שחוסם פיו, חוסם פיו זה לא לכל הזמן. זאת אומרת זה לזמן קצוב. זאת אומרת אם אדם הלך ברחוב וחסם את עיניו לחמש דקות, ואחרי חמש דקות נכשל, נכשל, אבל חמש דקות, שתי דקות, חצי דקה, ואחרי זה נכשל, אומר רב חיים מוולוז'ין, אין כל מלאך ובריאה יכולים לשער את גודל שכרו על החצי דקה, דקה, שתי דקות שהוא שמר. אין כל מלאך ובריאה יכולים לשער. אומר רב חיים מוולוז'ין, אבל אם הוא הלך עשר דקות שלמות מהבית לבית ההוא, וכל העשר דקות נשמר ולא חטא, זה לא כתוב אפילו בספרים. מה עליו בכלל לא מדברים? איזה מלאך הוא, איזה אדם גדול הוא. על מי שאומרים שאין כל מלאך ובריאה יכולים לעמוד במחיצתו ולהיות בדרגה שלו, זה על אדם שבסוף נכשל, אבל באותם דקות הוא שמר. כמה חשיבות יש לאדם, כי העץ הרע הרבה פעמים אומר לנו, נו באמת, כבר אתה מהבוקר, 500 פעם אתה לא בסדר, ו-500 פעם, עכשיו יעזור שאתה תוריד את העיניים, עכשיו זה עכשיו יעשה אותך. תגיד לעץ הרע, את הרב חיים מוולוז'ין הזה שעכשיו למדנו, שראייה אחת, שהורדת את הראייה אחת, אחרי זה תמשיך לחתום. לא שבכוונה, הכוונה במציאות, אתה תפסיד במלחמה הבאה. אין כל מלאך ובריאה יכולים לשער, אז יהודי מכיר את עצמו. פעם אחת לכבוד השם, יש לי ילדים, יש לי אישה, כמה דברים טובים השם עושה איתי. זה לכבודך השם. אני רוצה להסתכל, לא להסתכל, זה לכבודך. ובאמת הנושא של שמירה, הנושא הזה של השמירה, מה כתוב בגמרא בקידושין? זה גמרא שאם היא לא הייתה כתובה אי אפשר היה לומר אותה. אומרת הגמרא על תנאים, אברהם חסידה, רבי עקיבא ורבי מאיר. אומרת הגמרא על רבי אברהם חסידה, זה גמרא ידועה, שבאו אליו שבויות לבית, שהיו צריכים לפדות אותם, וכל פעם שהייתה עוברת איזה אחת, היה כל הבית מתמלא אור מרוב יופיה ומרוב זה, והוא בא לחתור, ובא וצעק נורא דבי אמרם, יש אש בבית שכולם יבואו כביכול לכבות את הזה. אומר המערשה במקום שכתוב על רבי אברהם חסידא, שלעולם לא הוציא שקר מפיו.
אז הוא לא שיקר, הנורה, יש נורה בבי אמרם, רק בלב שלי. יש אש של העץ הערה בוער בו, הוא לא שיקר. למה? הוא אומר, מוטב שאני אתבייש בעולם הזה, ולא אתבייש בעולם הבא. רבי מאיר היה מתלוצץ בעוברי עבירה. מה זה מתלוצץ בעוברי עבירה? אומר שנקלו להתגבר על יצרו אם היו רוצים. אתם לא רציניים, אני חז וחילה, אני קורא מה שכתוב, זה מפחיד אפילו לדבר על תנאים כמו כאלה, רבי מאיר, רבי עקיבא, הפלימו היה, היו, אמון חסיד היו גדולים וחסידים, אבל דברים שכתובים אנחנו קוראים, היה מתלוצץ בעוברי עבירה, יום אחד נדמה לשטן כאיתתה באחגיסה דנערה. יום אחד נראתה לו אישה בצד השני של הנער, השטן התחפש לאישה יפה. לא אהבה מברה, מברה, לא היה אונייה. אז מה הוא עשה? הוא לקח חבל והוא קשר אותו בעץ, כן? והוא עשה כמו שטרזן עושה. לקח את הזה ועבר עם זה לצד השני. רבי מאיר בא על הנס, רבי מאיר בא על הנס. אומרת הגמרא, כמעט הפלגה מצרה שווקה, שהוא הגיע לחצי מהקפיצה, עצר הרע עזב, הניח, אמר לו תפרוש כביכול, תעזוב. אמר, אילב דקמחרי זה ברקיע, היזהרו ברבי מאיר ותורתו, אם לא היו, זה רבי עקיבא, לפני זה רבי מאיר, אם לא היו אומרים, היזהרו בתורתו של רבי מאיר, היזהרו בתורתו של רבי עקיבא, אם לא הייתם כאלה חשובים למעלה, הוא אומר לו, הייתי נותן לך לחטוא, ואוי ואבוי, שוויתי לדם אכתרתם אי, כאילו הייתי מחסל אותך, נותן לך לחטוא. אז אנחנו צריכים לראות את זה, הגמרות האלה לא נכתבו סתם, הם לא נכתבו סיפורים לנו שנראה, שנוכל ללמוד את זה ונעביר עוד שעה של לימוד. הם נכתבו להגיד לנו, תדע, החטא הזה, העבירות הללו, כולם, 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 תנאים, תנאים באו לחטוא. ואם אתה מסתדר עם עצמך, ואם אתה אומר לקדוש ברוך הוא, זהו, אני מפסיק, כן? אני מפסיק ברגע אחד, ברגע אחד, מה כתוב? בארונו של יוסף, ותראה לאן אתה מגיע, מה כתוב? וינוס, וינוס זה, הירדן, איך כתוב? הים ראה וינוס, בזכות ויעזוב בגדו בידיו, וינוס ויצא החוצה. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה התגברת על הטבע, הטבע האנושי, אישה, בכזאת רמה ובכזאת דרגה ועם לבושים כאלה וכזה יצר הרע חמור ואתה התגברת נגד הטבע, אני אעשה נגד הטבע, אני אקרא את ים סוף. ככה הקדוש ברוך הוא אמר, אז נקרא בזכות יוסף הצדיק, בזכות שהוא התגבר על יצרו הרע שנכנס בו, אז באמת הקדוש ברוך הוא קרא את הים. ומה אחרי זה היה עם הזה, עם האשת פוטיפר? היא לקחה את בגדו, וינוס ויצא החוצה. הוא ברח, חזר, ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. כתוב במדרש שהבן של יוסף, מנשה, כן, שבא יהודה לבקש את זה, שיוציאו את שמעון, אז יוסף אמר למנשה, מנשה, תעשה משהו. כתוב שמהצרחה שהוא צרח עליו, על יהודה, כל הבית הזדעזע. יהודה אמר, זה לא ממצרים, זה מבית אבא. זה צרחה מבית אבא. כוח כזה שבצעקה כל הבית זז, זה רק מבית אבא. כי הם היו גיבורים, כל השבטים. וכתוב שלא יפה כוחו של הבן ככוחו של האב, האב עוד יותר חזק. אז יוסף הצדיק, עם כל זה שהוא היה צדיק, הוא היה חזק מאוד, הוא היה אחד מ-12 שבטים שהם היו מאוד חזקים פיזית. אז שואלים כל המפרשים שאלה אדירה, מה אתה משאיר לתבגד אצלה?
והולך אחרי, הרי זה הסימן הכי טוב בשבילה, תבוא, הנה, הוא יצא גם בלי חולצה. זה הסימן הכי נכון לומר שהוא באמת ניסה לעשות עבירה, מה אתה משאיר את הבגד אצלה? אומרים המפרשים, יסוד ענק בעבודת השם. בא לך ניסיון, בא לך ניסיון, תברח ממנו כמו אש. תברח. מה יהיה? יישאר הבגד, לא יישאר הבגד. יוסף הצדיק חשש, אני אבוא אליה לריב איתה, לבוא איתה במגע, תני לי את החולצה, תביא לי את הזה, תביא לי את הסוודר, המגע הזה, ההתקרבות הזאת, אני חושש על עצמי. אני חושש. אני מעדיף לצאת ולברוח ולא לבוא לידי חטא. זה הזהירות של יוסף הצדיק. אצל אברהם כתוב, הרימותי ידי אל השם, קונה שמיים וארץ, עם מחוט ואצרוך נעל. ולא יגר מכל אשר לן, ולא תאמר, אני ישמתי את אברהם. אברהם אבינו, קם ונשבע, אני לא לוקח שום דבר ממך. מה אתה נשבע? אולי זה, ברמה של אברהם אבינו, זה יכול להיכנס שבועת שווא, ככה שואלים המפרשים. מה אתה עומד ונשבע, שלא תיגר מחוט ואצרוך נעל? אברהם אבינו מפחד. אברהם אבינו, יש לו יראת שמיים. אברהם אבינו יודע, אם אני לא אשבע עכשיו, אולי עוד 5 דקות אני כן ארצה לקחת מהשלל. אני כן ארצה להשתמש בזה. אז אברהם אבינו אומר, לא, תודה רבה. אני רוצה להישבע שזה יגדור אותי. זה יגדור אותי על ידי שאני אשבע. שיקה, אני לא נקם אבי מלך, נקם מלך מצרים. שיקה גם ממנו. מה זה שהוא, מה זה הוא לקח מלך? מלך מצרים, פרעה לא נתן לו מתנות, כן. נתן לו, אבי מלך נתן לו. אז למה שואל... פה פתאום אני לא אקח? אתה שואל מה התייחד פה? טוב, באמת צריך לבדוק את זה. מה התייחד פה שפה דווקא הוא אמר אם ילכו צרובי הצרוך נעל? באמת, שאלה. יפה. אז באמת, כתוב, כתוב שאיזה תלמיד חכם אחד צדיק, אחד מגדולי ישראל שהיה... שהוא הלך לבקר איזו אישה זקנה, אישה שהייתה בת איזה 110. האריך הימים, והיא הייתה אימא של אחד מגדולי ישראל, והוא הלך לבקר אותה, והיא שכבה במיטה גוססת. הוא אמר, אני רוצה לזכות בביקור חולים של האישה הזאת, אימא כזאת שהולידה כזה תלמיד חכם, אני רוצה ללכת לבקר אותה לפני מותה. הלך, ואחד התלמידים שלו שהיה איתו, יצא רגע מהדלת, וגם אותו יהודי שבא לבקר, אותו תלמיד חכם, אני לא זוכר מי זה היה, אולי חפץ חיים, אני לא, לא, לא רוצה להגיד סתם, יהודי מבוגר מאוד. אז הוא נשאר איתה בחדר עם אותה סקנה, שהייתה מאוד מאוד מבוגרת, ושהוא יצא, אז הדלת, כמו שהיום יש דלת שאתה לא יכול לפתוח רק מבחוץ, היא נסגרה. ואותו גדול ראה פתאום שהדלת ככה נסגרת, והוא יודע שהדלת הזאת לא נפתחת מבחוץ, הוא לא יכול, זה ייחוד. והוא דפק על החלונות, והוא קורא כאילו לאותו יהודי שיבוא ויפתח לו את הדלת, מי שהיה איתו. צרח וצרח וצרח עד שהוא שמע אותו. אז אומרים, תראה מה זה, איזה זהירות, ייחוד, שאמרו, זה לא צריך שזה יבוא לידי משהו, זה לא צריך שיבוא, אם התורה היא זהירה, אם התורה אמרה שאסור, זה לא משנה אם האישה תהיה בת 100 או 110 או 20. זה לא משנה. אישה, ברגע שככה התורה אמרה, אז התורה חששה ביותר לעניין הזה. ונסיים, נסיים בנושא שכתוב, כתוב בגמרא בעבודה זרה. תנו רבנן, כשחלה רבי יוסי בן קיסמה, הלך רבי חנינה בן תרדיון לבקרו. אמר לו, חנינה אחי, אי אתה יודע שאומה זו מן השמיים המליכוה, שהחריבה את ביתו ושרפה את החלו והרגה את חסידה ואיבדה את טובה ועדיין היא קיימת, ואני שמעתי עליך שאתה יושב ועוסק בתורה ומקיל קהילות ברבים, וספר תורה מונח לך בחקך, מה, אתה לא יודע, האומה הזאת, הם הורגים את כל מי שהם רוצים.
ואתה יושב לי עם ספר תורה ומקיל קהילות ברבים ומלמד תורה. אמר לו, מן השמיים ירחמו. אמר לו, אני אומר לך דברים של טעם, ואתה אומר לי, מן השמיים ירחמו. בן אדם, הוא אומר לו, תיזהר, הם הורגים את מי שהם רוצים, הם עושים מה שבא להם, הם הרגו את כל החסידים, את כל הצדיקים. אמר לו, תמה אני אם לא ישרפו אותך ואת ספר התורה באש. רבי חיילה בן תרדיון בסוף היה אחד מהרוגי מלכות. אמר לו, רבי, מה אני לחיי העולם הבא? יש לי חלק בעולם הבא? אמר לו, כלום מעשה בא לידך? אמר לו, מעות של פורים נתחלפו לי במעות של צדקה. כן? הנה רבי גיא, הגבאי. וחילקתים לעניים, יש לו את הכסף שלו בכיס הזה, ואת הכסף של הבית כנסת של הצדקה בכיס השני, והתבלגן לו, איך שהוא נפל הכל, הכל התבלגן, הוא לא יודע כמה היה לצדקה, כמה היה שלו. בא נתן את הכל לצדקה. לא רצה שיהיה אפילו סרח של אולי, אולי יש פה איזה חשש גזל, אולי לקחתי להקדש לבית כנסת. אמר לו, אם כן, מחלקך יהיה חלקי ומגורלך יהיה גורלי. ככה עשית? אני רוצה להיות איתך בעולם הבא. אני רוצה להיות איתך במחיצתך, אם ככה אתה מתנהג. אז באמת, שואלים, למה הבאנו את הגמרא הזאת? כי מה היה אצל שהבאנו את הגמרא, את כל הגמרות של התנאים שבאו לחטוא והקדוש ברוך הוא הציל אותם ברגע האחרון? אז זה נושא של ניסיון לרגע. היה להם רגע ניסיון. לרגע ניסיון אפשר לעמוד בו. מה היה הגדולה של יוסף? והיא כדברה אליו יום יום, 12 חודש. זה הגדולה. לפעמים להתגבר על יצרה, להגיע לאיזה דרגה, באיזה רגע מסוים, רגע טוב, זה אפשרי. אבל בוא נראה אותך מתמיד בזה. בוא נראה אותך שומר על הרמה הזאת. אומרת הגמרא הזאת שהבאנו, שואל אותו, הוא רואה אותו מכיר קהילות ברבים, לומד, אנשים ברחובות הורגים, כל יהודי, בטח חרדי, בטח עם ספר תורה פתוח, והוא צדיק, מוסר את הנפש, על קדושת השם, יושב, מלמד תורה. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, מה אני לחיי העולם הבא? מה הוא צריך להגיד לו? בטח אתה קדוש וטהור. הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, אתה יושב פה עכשיו, כזה מעשה, יצאת לרחוב, בכזאת מסירות נפש, בטח שיש לך חיי העולם הבא. לא. מה הוא אומר לו? כלום מעשה בא לידך? מה הכוונה? לא מספיק לי הרגע הזה שעכשיו יצאת ככה. אני מחפש שתספר לי עליך סיפור שקרה לך במהלך החיים, ככה, ביום יום, בלי להתעלות, בלי להיות באיזה דרגה ככה גבוהה, ככה באמצע היום יום, באמצע החיים, באמצע השגרה. יש לך איזה סיפור שהצלחת להתעלות? אמר לו, כן, עם הצדקה, שהתחלף לי ונתן לי את... אמר לו, עכשיו אני שומע, עכשיו אני אומר שמגורלך יהיה גורלי, עכשיו אני רוצה להיות איתך במחיצתך. וזה הגדולה, כי לפעמים אדם לרגע אחד יכול להתעלות. אבל אומרים המפרשים, לחיות על קידוש השם זה יותר מלמות על קידוש השם. למות על קידוש השם זה רגע אחד. או שתעבוד עבודה זרה או שנראה לך בראש. תראה בי. בא בן אדם ירו בו. זכה. 5 דקות של מסירות נפש הוא זכה. אבל לחיות על קדושת השם זה יום יום. זה רגע רגע. גם שקשה, וגם שקמת לא כל כך טוב בבוקר, ועצבני, ודואג, ובלי פרנסה, הקדוש ברוך הוא אומר לך, עכשיו זה המבחן שלך. ואם אתה עומד בזה, ראינו מה נאמר על יוסף הצדיק, כן, שזכה ובזכותו נקרא ים סוף. מי שברא לך? מי שברא לך, עבדנו, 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 לא, גם הרב ניסים חיים הדר, נברך אותו. וגם את משה וענת ברוכים, ובני ביתם, בריאות הצלחה ופרנסה טובה.
אני מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תאמין לו מה שבירכתי אותו. כן. קהילה ספרדית גדולה. כן.